שלום לכולם, ושוב ברוכים הבאים לסרטון. הפעם אנחנו נציג שעון מחברת סן מרטין. קניתי אותו לפני משהו כמו שנתיים מאיזה מישהו שקנה סטוק מסן מרטין בחיפה. נסעתי במיוחד והבאתי את השעון הזה. כמו שניתן לראות, מדובר פה בשעון סן מרטין עם זכוכית ספיר קריסטל GMT עם מנגנון של סייקו NH34, מנגנון של סייקו עם GMT. אז ככה, בשעון הזה נחלפתי לו את הרצועה לרצועה שנקראת, אני חושב, פרסידנט. בעצם יש לו את הסוגר הזה, ויש לו גם מייקרו אג'סטמנטס פה בפנים, מי שיכול לראות. מאוד נוח, מאוד קל. האמת שהוא איכותי והוא מפתיע מאוד באיכות שלו. בוא נוריד כאן את השעון השני שלי. אני אראה לכם איך הוא יושב על היד. שעון מאוד קלאסי, הוא מזכיר את יודור בלק ביי GMT. יש לו בזל שהוא מחולק בעצם לשני צבעים בשביל ה-GMT. ובאמת הוא יושב ממש ממש טוב. אני חושב שפעם ראשונה שראיתי אותו, התפלאתי מאוד מהאיכות שלו, התפלאתי מאוד מהביל קואליטי. באמת שהוא שעון גם מדייק יחסית. אז זה גם חלק ממה שיש לי להגיד על השעון הזה. יש לי עוד רצועות, אני אראה לכם בשביל השעון הזה. זה הרצועה שקיבלתי עם השעון הזה, רצועה שנקרא כמו האויסטר של רולקס. וזה בעצם רצועה שהחלפתי עם הכלים שיש לי. יש לי פה bunch of tools, straps וברייסלטס. אז באמת הוא יושב ממש ממש טוב על היד. אני אשים גם קישור in the link below בשביל שתראו את השעון הזה באלי אקספרס. כרגע עולה 975 שקלים באלי אקספרס. אני קניתי אותו מאותו בחור, האמת שבפחות, אבל זה מחיר משתנה, האמת שמחיר כאילו שווה לכל כיס. אני ממליץ מאוד. אז מי שהיה מעוניין בשעון הזה, הנה, אז יש לי פה סקירה יפה. בעצם השעון הזה שבאמת יפה על היד. נוח, קלאסי, מזכיר את יודור, ואפילו הלוגו הוא 3D, אם אתם יכולים לראות את זה. אז תעקבו לעוד.